חומרים בגוף שמשתחררים, כשאתה מרגיש יותר טוב, עוזרים לך להחלים יותר מהר. בכל בוקר ראות וגדי מתחפשים, עוטים על עצמם מסכה ויוצאים לשליחות מורכבת, לנסות ולשמח חולים ופצועים שנאלצים להתמודד עם מציאות אישית קשה. אנחנו ליצנים שמוכשרים לעבודה, כל אחד שייך לבית חולים, יש לנו ימים, יש לנו שעות, מכיוון שלרוב אנחנו עובדים לבד, לא בזוגות, אז בסוף הפרטנרים שלנו הם הצוות הרפואי. אוקיי, תגיד לנו שלושה דברים שטוב ושלושה דברים שפחות טוב. אני חי. אותי, תגיד אותי, מי זה שם? אני חי, יש לי רגל ימין, רגל שמאל. יפה, כל הכבוד. טוב, טוב, אני אגודל. איזה אגודל אבל? אגודל, איפה אגודל? לצחוק על הפציעה זה מה שנקרא הומור שחור. וזה מדהים, כאילו, כי זה גם נותן איזה בסיס שמותר לצחוק על זה גם. זה לא כאילו איזה משהו שהוא טאבו שאסור לדבר עליו. ראות וגדי, או טוני קטטוני וזזה בת לאט, כן, כך הם מתעקשים שנקרא להם, הם ליצנים רפואיים. הגדרת התפקיד מעורפלת, על פניו צמד, שמגיע כדי לשמח ולרגש את מי שמאושפזים בבתי החולים. מאז פרוץ המלחמה, התפקיד הזה קיבל תפנית דרמטית. יש אלפי פצועים חדשים במחלקות השונות, וכשהצוותים הרפואיים קורסים תחת הנטל, כאן בדיוק הם נכנסים לתמונה. הייתי במיון של סורוקה, והגיע איזה חייל על מיטה. ואז אמרו לי, הוא אמר, לא, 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 אל תתקרבו אליי. ואמרתי, אנחנו לא מתקרבים אליך. הוא אומר לי, לא, לא, תקשיבי, סליחה, לא התכוונתי. אני לא חושבת שזה מתאים. אמרתי לו, גם אני לא חושבת שזה מתאים. אני באמת לא יודעת מה אני עושה פה עכשיו. אני לא יודעת איך בתוך כל הקיוס הזה, מה התפקיד שלי בתור ליצנית. ואז פשוט נעמדתי ושמתי עליו יד ושאלתי לו, אבל מה שלומך? מאיפה באת? ואז הוא אומר לי, עד שלי קפץ עליי מחבל מהארון. ואני כזה, אוקיי, עכשיו, בום, הכל עף עלייך. ואז אמרתי לו, דיברת עם אמא כבר? אז הוא אומר לי, לא, אני לא אמרתי לכלום. אמרתי לו, אנחנו מתקשרים ביחד, והוא פחד, ואז, והתקשר, אני אמרתי לו, שלום, אני שמעה, זזה בת לאט, תקשיבי, יש לך פה ילד מדהים, הכל בסדר, אני שומרת עליו, אנחנו מחכים, ואת שומעת את ה... ואז אחרי זה הוא אמר לי, תודה. אמר לי, תודה שהכרחת אותי להתקשר אליה, כי היא קיבלה אוויר. חיילים שנכנסים לטיפולים, וממש אחרי ניתוח, ואתה בא, מחבק את האימא, היא אומרת, זה היה העוגן, זה היה ממש העוגן הכי חזק שהיה. בדברים הקטנים האלו, מכוונה, זה היה שווה. אני תומך בך. תומך לחימה. אל תיתנו ללבוש הססגוני ולחיוך הרחב להטעות אתכם. זה לא פשוט להיות ליצן רפואי כשסביבך מאות חולים, חלקם חולים מאוד. אנחנו שמים הרדמה, אנחנו שמים את המסכה על ההרדמה של הילדים. הדבר האחרון שהילד רואה לפני שהוא נרדם זה... בחודשים האחרונים מדובר במשימה כמעט בלתי אפשרית. עם בדיחות קרש וחוסר טקט יזום שלרוב מתקבל בהבנה, הם מפיגים את מעטי הקשיחות של הפצועים ונכנסים להם הישר ללב. לא פשוט, די היה מפתיע, כל העניין הזה של הפציעה, אבל הוא ילד חזק, והוא ישרוד, הוא יעבור את זה. אתה רוצה לחזור? באמת? כן, יש מלחמה. וואו. אנחנו נותנים לו את כל התמיכה, מה שהוא רוצה, אנחנו נלך. נשאר גם בקיסקין? ואם הוא רוצה להמשיך, אז הוא ימשיך. חג שמח. חג שמח. תודה רבה. אוי, תודה. תודה רבה. באמת טוב שיש לו רגל לשים עליה ממתקים. אני מגיע לך. לא, אני בדרך, ישר בשמאל הזה, אורולוגי. אתה גם בוחר? הייתי ביחד? סליחה. זה יכול גם בוא, אתה אפשר ביחד. בוא נעשה ביחד. ספרי לי את החיבור ביניכם, רואו. אין שום חיבור. אין שום חיבור. מהגורמנט התחברנו. שיטר בירושלים, גוירי. ולגיעה ורעליי. אתם מורידים לנו שם חודש ומשהו. אני קיבלתי את החמש כדורים, ומאז אני לא זוכר כמעט כלום. אני נכנס לתוך איזה מצב שאתה לא יודע. לא יודע מה יקרה. בצד אנוש, הייתי מוגדר מת.
תמיד אנשים חושבים שזה רק להצחיק, והרבה פעמים זה פשוט להיות אוזן קשבת. זה לשים את היד החמה והמלטפת, זה לנרמל סיטואציה, זה לדבר על הדברים שאף אחד לא מעז לשאול. כי הרבה פעמים באמת העבודה שלנו היא לא להצחיק. הוא מאפשר, גישה לבן אדם. הוא מאפשר, אנחנו לא תמיד מצחיקים. נגיד, היה איזה יום אחד ששכב על המיטה, ואני הגעתי חסרת כל כוח באמת לבית חולים. ואני אומרת לו, למה רק אתה במיטה? גם אני רוצה להיות במיטה. לא בא לי לעשות כלום. לא בא לי, לשכב עכשיו. בוא נתחלף. אומר לי, וואי, הלוואי. כאן במסדרונות של בית החולים שיבא הם זוכים לפגוש פצועים שליוו במשך תקופה ארוכה. את הרגעים המרגשים הללו אי אפשר לביים. מדובר בקשר עמוק שנוצר עם הפצועים שחלקם השתחררו הביתה ומגיעים יום יום לשיקום ארוך ומורכב. זאת פעם, והיא פרח נדיר מאוד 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 מאוד. פעם הייתה בנובה. חמש כדורים, הייתי במצב הדושת שבאו לאסוף אותי. ועכשיו יש כרגליים. אומרים שהדרך הטובה ביותר להתמודד עם טראומה היא להסתכל לה בעיניים. החיוך הזה של גדי הוא מסתיר סיפור מורכב של פציעה קשה במלחמת לבנון השנייה. הוא בעצמו נחשב פוסט-טראומטי, דרך הפצועים הוא מצליח לרפא גם את עצמו. עד השבעה באוקטובר לא יכלתי לחזור לעשות מילואים, כי אני בעצמי נפצעתי ב-2006. נהרג לנו בחור אחד איגור קואליק ונפצענו עוד שבעה חבר'ה. ולפני זה נהרגו לנו עוד 12 חבר'ה בכפר גלעדי, מהגדוד. והיה מאוד קשה לחזור לשגרה. להיפגש עם החיילים, בעצם זה מחזיר אותי לאותו מקום שאני הייתי בו, ובכלל גם להשתתף בה ליצנות, ובהתחלה זה היה מאוד מרתיע אותם. הרתיע אותם על היצנים וזה וזה, עד שהתחלתי לספר להם את הסיפור האישי שלי, אז פתאום היה גם חיבור מאוד יותר חזק. ועדיין לצד הקושי הם יעשו הכל כדי לגרום לחיוך אחד קטן. זאת המשימה הפרטית שלהם, כשהמטרה לגרום קצת נחת ולשפר את מצב הרוח של הפצועים.